ויש אנשי תורה ואנשי חוכמה ואנשי מדע שעוסקים בזה, וזה מעניין אותם, ומשקיעים בזה ונותנים לנו תשובות, כיוונים, חשיבה. ואנחנו גם צריכים להודות למארגנים, פרופסור חיה ברודי, דוקטור רוני ולכך, וכל אנשי מכון לב, ובר אילן, רחל, דוקטור רחל, ו... טוב, פה זה צריך רגיש. בקיצור, ולכל אנשי מכון לב ואנשי בר אילן, באמת, יישר כוח עצום, ואם בראייה מרחוק עסקינן, נדמה לי שלא מספיק אנשים מתעניינים בכך, ולא מספיק אנשים עוסקים בכך, לפחות אני יכול להעיד כאן במקום הזה, זה נכון? כל נושא של תורה ומדע, היינו רוצים שהרבה יותר אנשים יחיו את זה, יהיו בזה, יתעניינו בזה, אז מיום כזה, מהיסודות האלה שנאמרו כאן, אני מקווה שהדברים יתרבו ויתרבו, ויהיו כשרים, ויהיה להם בשר, ויהיה להם דברים טובים. פסח כשר ושמח לכולם.